קורה חברים? שלב בכה בסרטון. מה קורה חברים? אני אוריאן עם חבר שלי שלב סטמבל גייז חלק 2 מתוך 100. אני הולך היום לשחק סטמבל גייז חלק 2 מתוך 100. הוא נגדי. אני הולך היום לשחק חלק 2 מתוך 100. חלק 2 מתוך 100. 2 מתוך 100. מתוך 100. 100. מה אני עושה? טוב, יאללה, בוא נתחיל לשחק. יאללה. קלירול, פרי. 1, סיבוב 1. 2 שחקנים. קריאייט. אני עכשיו שולח הזמנה לחבר שלי. לחץ על זה. הנה! בוא נתחיל. יש לך נזלת על האף. סתם, לי יש נזלת על האף. לאף אחד אין... לא! מה זה? זה לא המפה שרציתי! מה זה? זה לא המפה שרציתי! לקפוץ, שלב, לקפוץ לאבדון. די, לקפוץ לאבדון, שלב, זה לא המפה שרציתי! למה זה שם לי מפה שלא רציתי? או שאני פשוט לא שמתי לב, או שזה בכלל מפה שלא רציתי, אבל למה זה עשה לי את זה? למה? יאללה. שרלולו. היי יואו! לא, שלב, לא, כאילו... בחרתי, מה בחרתי? את זה בחרתי. הנה, יופי, בחר לי. אני שולח הזמנה לשלב. נראה לי נתחיל כבר בקבוצה. רגע. אני שולח הזמנה עוד פעם. הנה. תסתכלו בלי ללב את איך אני נצח את זה. אני לא מעליב. אתה לא מעליב אותי, אבל... אתה לא מעליב אותי. תירשמו לערוץ ותתנו בלייק בתוכן המוזר והדפוק שלה, אם לא מעניין אתכם. מישהו מכיר את דניאל עם חוטיני ביקיני? כן. מכיר מדניאל? כן, הילד הקוקו ועם הקוקו. הם בכלל לא יודעים מי זה. לא, עוד הבג הזה, לא, זה מישהו, לא, אבל באמת, לא, הבג הזה, לא, די, מה זה? זה גם לך זה קורה, לא, אני פשוט מדמיין. לא, אני אומר לך את האמת, אני לא זוכר שזה היה כזה, אני לא זוכר שהמשחק היה כזה אף פעם, אני אומר לך את האמת. הנה, נראה לי זה הפסיק לי, יופי. אפשר להמשיך כרגיל. לא, מה זה? אני לא הספקתי לעשות את הטריק. טוב, לא נורא, אבל מקודם הצלחתי. ראיתם שהצלחתי מקודם. שלב לא רע, כי הוא לא אוהב לראות שום דבר שאני עושה במצליח. הוא רק אוהב לראות אותי כושל ולצחוק עליי. סתם. דינג. אני הולך לזה. אוי. הוא הולך להיפסק. סתם. לא! רגע, לא! איזה מזל. לא, זה עוד פעם הבאג הזה היה. לא, עוד פעם הבאג הזה היה. לא, זה מסתובב לי ככה, זה גם מסתובב. לא, אני אומר לך את האמת, זה הבאג הזה, זה באג, נראה לי זה באג. תשאיר את זה ככה, נראה לי זה באג. תעשה עוד משחק. נראה לי זה באג, אני לא זוכר חברים, נראה לי יש לי באג בסטמבל גייז, כי אני לא זוכר שהייתי כזה, זה לא שהרצפה פתאום הפכה לחלקלקה או שם, יוצרים לסעיפו את זה בכוונה, אני לא יודע, מה זה, ל1 באפריל במיוחד, לא הבנתי מה זה. לא הבנתי מה זה, לא הבנתי למה זה ככה, לא הבנתי. האם זה 3 באפריל? אני יודע, למה פתאום הרצפה כל כך חלקה, או שזה פשוט השחקן האקר פרץ אליו ועשה לו תוך ידה. בבקשה, לא זה. יש לי המון אחס בחיים. הוא האחוז שלי שרוט שאפתי... יש לי המון... רצינו לעשות כמה סרטונים, אבל... היה לי 11 כישלונות בגלל הבאג הזה, באמת. 11 כישלונות. אם הייתם רואים את הסרטונים האלו, אתם הייתם יוצאים משחק. עכשיו זה לא סרטון. כן, הייתם צוחקים עליי בגלל שאני אפס לוזר דפוק חרא זבל אידיוט זבל דחר חרא. זה יוטיוב, פתוח הדבר ככה. נכון, התוכן הזה לא לילדים. אבל אני ילד, אז למה אני עושה את זה? סך. לא! אם הייתם רואים איך אני
אני הייתי מתנהגת, הייתם צוחקים את זה. פשוט אוריאן לא רוצה לעלות את זה, הוא מעלה את זה. זה הבאג הזה, זה הבאג הזה. לא, עוד פעם הבאג הזה קרה, ראיתם? זה עוד פעם הבאג הזה קרה, עוד פעם הבאג הזה. הוא לא כזה, מה אתה רוצה בחיים שלנו? אתה אומר את זה. אני לא, באמת, אני רואה שכאילו, זה באג, באמת. או שכשיש לי הקלטות זה קורה. או שכשיש לי הקלטות, כשאני עושה הקלטות זה קורה. אני לא יודע, זה לא קשור. לא, אבל באמת, לך זה קורה שאתה כזה זז ממקום למקום בצורה קיצונית. כן, גם לי זה קורה. אבל אני יותר, זה לא, נראה לי אתה סתם שקר. לא, אבל לי זה פשוט מחליק מכל מקום למקום, אני אומר לך את האמת, זה קשה ככה לשחק, אני לא זוכר את זה קרה אי פעם. נראה לי פרצו לי לסטמבל גייז, נראה לי עוד מעט הולך להיות לי חרא. יש! וואי, הייתי בטוח, אני נפסל, לא נורא. דינג! לא! אני לא אצחק עליך, אל תדאג. יש לי מטרה, להגיע ל-100, לווייב 100. אני אוטיסט. אתה לא אוטיסט. אני אוטיסט עם בעד צריך להיות! סליחה, הייתי חייב לסוג, סליחה. הוא שם מה המשחק הזה. ככה אוריאן. דינג. מחבל בא להרוג אותנו. הוא עושה ככה כאילו מחבל בא להרוג אותנו. טוב, יאללה. תגידו אם אתם רוצים אותי או שאוריאן יהיה לבד. אתם רוצים את החבר שלי? רוצים את חבר שלי שלב? רוצים? זה לא נשמע טוב. רוצים, תענו לי כבר. תענו לי. איך הם יענו לך, אחי? אתה לא בשידור חי. שיט. זה נראה לי התנתק לי. שיט, נראה לי התנתק לי. לא התנתק, אחי. לא, התנתק לי הסוללה. המתן. אתה יכול לחבר לי בבקשה? חבר. שיט. יומי. זה מזל. למה אני מתן עם מתן של שיומי, אלוהים, למה? המתן של אנדרואיד אחר חוץ סמסונג הכי טובים. יש אוהב סמסונג כולם כזה, רק אייפון. אני יודע, כי הם ילדים ישראלים סתם. היי, אחי. עדיף שלא תדעו מה זה. כי אתם יודעים מה זה. סתם. לא התכוונתי להגיד מחורבנים, זה בכלל לא, אבל מחוב. הוא מאוד אוהב ילדים ישראלים. כאילו, אבל ההתנהגות שלהם התנהגות של ילדים עם אופי ישראלי זה התנהגות. מוזרה, ועוד שנייה מתתי באמא שלי. גם אני עוד שנייה מתתי. לא, אני ממש הייתי קרוב. גם אני ללייזר. באמת, אני אומר לך את האמת. דינג. לא. יש. אני הולך לקחת את הכתר. אבל בסדר. משחק שהוא לא עולה כתר. זה אוריאן עשה כי הוא פליס. אני לא עשיתי את זה מהפה. עכשיו הוא פליס. אחי, גיל. עכשיו זה לא... רוצים שם קצת... כן, אני יודע, זה לא אמיתי, זה נופלוצים אמיתיים, בכלל לא עשיתי פוסים. אם אתם רוצים עוד פעם שאני אעשה נגדו 1-1, אז שאוריאן יהיה לבד. אם אתם רוצים שאני אהיה עם אוריאן 1-1, אז שהוא יעשה משחק רגיל. או שהוא יעשה משחק רגיל. זהו, אוריאן עם השטויות. די אחי, אתה מאוהב בשיר. יש לך חברה והוא מאוהב בה. אני אוהבת חברה שלי, היא כל כך חמודה. גם אתם חייבים להכיר אותה יום אחד אם אני אעשה סרט עבודה. היא כזאת שומעת את זה, היא כזאת מי חבר שלך? מקווה ששיר לא תראה את זה אם היא תגיד. היא תולדת כזאת, מי חבר שלך? עוף לי מהעיניים, יא טמבל. לא, זה רק ילדים עם אופי ישראלי ממש עושים. שיר לא ככה. שיר תימני. סתם, היא תימנית אבל לא... לא! יש לי להגיד. גם לי... סתם, לא לי. לא.
לראות איך אני מנצח את אוריאן? סתם. לא! רוצים לראות איך אני מנצח את מורי האנגלית שלי? מהאמבטיה. גם אני נשארתי. עוד שניה נופלתי ברן והייתי... גם אני עוד שנייה הייתי בלייזר. אני לא עובר! אני עובר. שיט, אני הבאתי חוש כיוון, הנה. אוי, באמת הבאתי עכשיו חוש כיוון. וואי, אחי, כמה זמן. אנחנו כבר 13 שניות. 13 שניות. יותר? כן, ברור. עכשיו מגיע החלק הקשה. אני לא אוהב את אבא שלי. יאללה, עברתי. איך עברת? נכה. כי אני גבר. אבל אני נתנין! אני ניצחתי, חברי. אתם רוצים שאני אעשה סיבוב אחרון? כי יש לי הגבלת זמן לרבע שעה בסרטונים, אז... מהר. דפטיש, מסמר, לדפוק ולסמר. לא, אתה לא אמרת את זה. עוד פעם, אם אתם רוצים שאני אהיה איתכם, עם אוריאן, פטיש, מסמר, לדפוק ולסמר. אז תגידו לי. אם אתם רוצים שאורן יהיה לבד, אז תגידו בתגובות. פטיש, מסמר, לדפוק ולסמר. היי, זה קרוב למילה לא יפה מאוד. איזה מילה זה? אני לא חושב על... היי, יואו. אמרת עכשיו לא אמרתי את זה, לא. זה לא חינוכי אבל, אחי. זה חינוכי! אני בטוח חושך כל הבנות שסופות פיהם. סתם. די. נדפק לי. פק למוח. כן, נדפק לי הטוטו. נדפק לי הטוטו. אתם חייבים לראות את אח של אוריאן, אתם מתים משחוק. איך הוא אומר? אח שלי כל כך מוכח. הוא מאוד מאוחר. האח הכי מוכח בעולם. האח הכי, לא. היי יואו. איזה הכי אוטיסטי, סליחה. אמיר הוא רק תינוק בן 7. 4.5. הוא בן 4.5 עוד מעט. שהוא לא כבר בן 4.5. לא! מה אתה רוצה בן 4.5? מה הוא עושה לך רע? מה? הוא עוד נשאר מעט לך? בן 4.5. עוד מעט בן 4.5. הלו, יש עוד איזה אחי, מה הוא חודש עושה לך קצת. רע? זה 4. מה אם איתן אנחנו לא אוטיסט? איתן לא אוטיסט, איתן פסיכי. אמונה, אחי. לא! ראיתי. יואו, איזה ראיתי גבר. זה אף פעם. אני ואיתן פסיכיים. משוגעים. אנחנו סובלים מפסיכופתיזם. ואני